24 בפברואר, פורטו נובו, באיסה סאו אנטאו, סנטו אנטאו. אנחנו כאן שני, ישנו הלילה, עוברים, טסים היום, עוברים במעבורת, סליחה, מול שמה, לסאו ויסנטה, שרואים את הערים, ומשמה טסים לסנטיאגו, אידורמי. פה יש דייגים, סירות דייגים, זה המקום על חוף הים, זה המעלון שישנו בו, ככה זה נמשך, החול הוא שחור משחור בגלל הבזלת, כל חלוקי המחל שחורים לגמרי, חוץ מכאלה שהם קצת חומים. זה החול. הרגיש הולך עם כלב.